ראית מה הוא עושה? לא, אני רוצה לסדר אותו, יעני. יעני. תקרב, תקרב, תקרב. תפרסם אותו ככה. תמיד, אחרת. תוריד את החכף! תוריד את החכף, זה. זהו. תרים! תרים! שלומי, שלומי, נו? שלומי, בוא לפה. בוא, בוא, בוא. איזה הומואים. 5 קילו 5. איזה יופי. בוא לגבי נפרמי, איזה סרטון. תרים את החכה! סרטון! סרטון! צוען נאמבר 1. צוען! יפה. רגע. רגע, לבריא עוד פולסטו.